איפה אתה נמצא? לא אכפת לו איפה הוא נמצא, קנו לו בייגלה עם זאטר, קנו לו מיץ תפוזים. לא, תגיד איפה אתה נמצא? איפה אתה נמצא? איפה אתה נמצא? אתה נמצא בחומה, כן. באיזה עיר אתה נמצא? כן. ואתה נכנסת בשער, שאיך הוא נקרא? נכון. אז אתה פחות או יותר יודע איפה אתה נמצא, לא? רגע, עזור אותך משציות, תגיד לי איך הבייגלה. מה? אני צריך קקי. אה, צריך קקי, וואה, אז רגע, אוקיי.